שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. לפני כשנה הושבעה בכנסת הממשלה הגרועה בתולדות ישראל, ממשלה שקמה על בסיס שנאה עיוורת ומעילה חסרת תקדים באמון הבוחרים. נכנסתם למשרדיכם אחרי שהשארנו לכם מדינה משגשגת. בנימין נתניהו כראש ממשלה הוביל את המדינה להישגים אדירים, ובהם כלכלה עוצמתית, הסכמי שלום פורצי דרך והפיכת ישראל למעצמת אנרגיה עולמית. עבורכם כמה פוליטיקאים קטנים שהקנאה העבירה אתכם על דעתכם, זה היה קשה מדי. חברתם לפוליטיקאים קטנים לא פחות, שתאוות הכיסא והשררה הניע אותם לוותר על כל ערך אידיאולוגי ולרמוס כל התחייבות לבוחר. יחד הקמתם ממשלה חלשה, כושלת ומעל הכל מפלגת ומסכסכת. מונעים משנאה נוראה, ביקשתם להוביל יהודים במריצות. לקחתם מפיהם של ילדים עניים את מעט המתוק שהוריהם יכלו לקנות להם. יש בנו אהבה והיא מנצחת. יש בנו אהבה והיא תוסיף ותנצח בגדול. לא, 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 אני לא מסכים. אני לא מסכים לזה. אתם רוצים שזה יתנהל כמו שצריך? כל אחד בבקשה נדרש לזה. תודה רבה לחבר הכנסת לוין. להצעה זו הוצמדה הצעה נוספת, הצעת חוק להתפזרות הכנסת. חבר הכנסת אבו שחאדה, בבקשה.